זוכרים להגיע ליעקב אבינו, קראו בית, פרשה שלנו. תחילה הפרשה. יצא יעקב מבאר שבע וילך הרנה ויפגע במקום. וילן שם קיבה השמש. ייקח מאבני המקום וישכב במקום. כל הזמן מקום, מקום. למה זה נקרא מקום? למה הוא קורא למקום מקום? גם רואים את זה גם בעקדה, גם בהמשך, בספר דברים, המקום אשר יבחר השם. ללמד אותנו שאנחנו צריכים לדרוש את המקום. המקום הוא נסתר, המקום הוא... ובאמת מיעקב אבינו לומדים איך הרבה פעמים מקשים ואומרים איך גדולי הדור לא, כאילו לא דורשים את המקום. אז מי גדול לנו מיעקב אבינו שאמר אין זה כי בית אלוהים וזה שער השמיים, ואמר טיפה לפני כן ואנוכי לא ידעתי. אין זה כי בית אלוהים ואנוכי לא ידעתי, הוא לא ידע, הוא יכול. וישכב במקום ההוא, אומרים חז"ל, קיפל את כל ארץ ישראל מתחתיו. נורים מפה את היסוד הזה, שהנקודה הזאת היא פה. זה הנקודה השורשית של כל ארץ ישראל, זה הנקודה השורשית של כל האחיזה שלנו בארץ ישראל. אם לא נשלוט במקום הזה, או ככל שיותר נשלוט במקום הזה, יהיה לנו יותר שלטון על כל ארץ ישראל. זה הפוך. אי אפשר, איך אמר אורי צבי גינברג, אמר השולט בהר שולט בכל הארץ, הוא לקח את זה מפה. זה מפה. וישכב במקום ההוא. אז וכל זה יעקב אומר שהוא בדרך לגלות. הוא בדרך לגלות. ובשלב הזה שהוא בדרך לגלות, הוא הולך, משתקע שם, מתחתן, אפילו עושה שם כסף. ובשלב הזה שהוא עושה שם כסף, עושה שם, נהיה עשיר ובונה. מי מתגלה לו? הקדוש ברוך הוא אומר לו, אנוכי האל, בית אל, שמשכת לי, שנדרת לי שם נדר. מאיפה הוא קורא לו? מאיפה הקדוש ברוך הוא קורא לו לחזור לארץ ישראל? קום, שוב אל ארץ אבותיך. קודם כל הוא קורא לו מבית אל, מפה, מהמקום הזה הוא אומר לו, תחזור בחזרה לארץ ישראל. זה הקריאה הראשונה ליעקב. אחרי שהוא חוזר לארץ ישראל, הוא עדיין הוא מתמהמה, אנחנו נראה בהמשך, הוא שוב פעם קורא לו מבית אל, לעלות בחזרה להר המוריה. קצת מקביל הלך לך הראשון של אברהם, קודם כל אל הארץ, אחרי זה. וזה מה שאנחנו רואים, לומדים מיעקב אבינו. ואומרים חז"ל, מה זה ויפגע במקום וילן שם? קבע תפילת ערבית. פה במקום הוא קבע תפילת ערבית. יצחק גם במקום פה קבע תפילת מנחה. והיום אנחנו זוכים להתפלל פה שחרית ומנחה. וערבית אנחנו לא זוכים. ובאמת אנחנו זוכים פה לאברהם קראו הר. זוכים פה לשדה. וליעקב שקראו בית, אין זה כי עם בית אלוהים אנחנו לא זוכים. ובאמת, שאנחנו נזכה גם להתפלל פה ערבית, אז בעזרת השם זה יחזק מאוד את ההתקרבות לבית. ובידינו הדבר, וחז"ל טמאים על יעקב אבינו. אני לא נכנס עכשיו לכל השיטות, האם הסיפור היה בבית אל והר המוריה נעקר ממקומו, או ההפך, או שקפצה לו הדרך, ואיך קפצה לו וכל הזה. אבל חז"ל קובעים שכל הסיפורים היו פה, וללמד אותנו גם שזה מקום התפילה, וגם ללמוד מפה את העניין הגדול הזה שאפילו יעקב אבינו אמר ואנוכי לא ידעתי. וכמה פעמים אנחנו גם נראה בהמשך שהקדוש ברוך הוא אומר לו קום עלי בית אל, קום עלי בית אל.